הסיפור הוא ככה, סיפור על השמות שדיברנו. אולי תזכרו, אני מאמין שסיפרתי איזה פעם פה, ואולי יותר מפעם, אולי לא כולם שמעו, אבל זה קשור לשמות גם כשדיברנו, שאמרתי ששינוי השם, אפילו מתי שזה צריך ממש, אז זה מסוכן גם. יש כל מיני אנשים חילונים שחוזרים מתשובה, יש שם נמרות וכל מיני דברים שבמקרה הזה חייבים לעשות שינוי השם, לא רק הוספה. לא, לגבי נמרות, משאירים את השם נמרות, סוף סוף הוא מרד בחילוניות שלו. מכיוון שהם מפחדים, אז אפילו את זה, יש כאלה שכן, משנה, אומרים שם כזה, לא משאיר לו, אבל יש כאלה אומרים שזה מסוכן, וגם את זה משאירים ורק מוסיפים, ולא משתמשים בשם הזה. אבל לא, כי זה מאוד מסוכן, אז על זה אני אספר. סיפור. רב חיים קניאבסק היה שמות כאלה מבטל ממש. בטל. אבל הוא היה לו כוח. הוא היה לו כתפיים, איך אומרים. אבל זה קצת פחד. מקובלים מפחדים לפעמים. אחות של גיסי, מתחבא עם מישהו בשם נמרוד. והם גרים בנהריה. הרב רבי דוד היה עושה מל את הילדים שלהם. תמיד הוא הזכיר את השם של הילד והאימא. השם נמרוד, הוא לא הוציא מהפה שלו בכלל. בכלל. אז מה אומר? לא אומר. אבל השם שלו היה, השם של הילד היה נמרוד? לא, של האבא. אז מה אני רוצה להגיד? אז אוקיי, הסיפור הוא ככה. זה שמעתי מקורי. הרב, מאיזה דיין, הרב טאופ, דיין בבלטימור, סיפר לי שהסיפור היה עם הסבא שלו והוא היה נוכח פשעת מעשה. סבא שלו, הרב מבנימינה, נפטר לפני 15-16 שנה, הייתי יכול להכיר אותו, לא זכיתי להכיר אותו. שמעתי בחיים חיותו שיש לו כוחות ויודע דברים, אבל אני לא כל כך האמנתי, והייתי יכול ללכת לראות אותו הרבה פעמים, אבל אחרי זה שהוא סיפר לי, הצטערתי למה לא הלכתי להכיר אותו. סיפר לי, והוא אדם אמין, תלמיד חכם גדול, רב, שהיה בשעת מעשה. שפעם אחת, היו מביאים, הוא היה, הביאו איזה בחורה, תל אביב, לא יודע מאיפה, ככה שמאלנית, אשכנזייה כזאת, שלא יודעת, ממש לא קשורים לכלום. אבל ברגע של אמת, שרואים, אז כל אחד מבין שרק הקדוש ברוך הוא יכול לפתור את הבעיות. והיא השתגעה פתאום, בחורה מאוד מוכשרת. והלכו לכל הרופאים והכל, ושהבינו שאין מה לעשות, אז מישהו אמר שהוא חושב שזה דיבוק. צריך ללכת לאיזה, כי אין איזה שום היגיון, איך פתאום השתגעה, מה קרה לה. אז צריך ללכת לאיזה מקובל או משהו. אז הביאו אותה לסבא שלי, כך הוא סיפר לי, הרב בימינה. בסוף היה גר בגאולה, בירושלים. היה לו שם, יש שם עד היום חצר שלו, שהבן שלו מנהל את זה, לא משנה, אבל הוא היה לקוחות, היה יהודי בגיל 90 פלוס. יהודי חשוב מהשואה. בקיצור, הביאו, והיא רצתה לברוח כל הזמן. והוא אומר, הביאו אותה עם שני בריונים שהחזיקו אותה ככה, והביאו אותה לסבא שלי. אז הוא מספר לי, אני הייתי שם, והסבא שלי, הוא לא הכיר אותם בכלל. פתאום שהגיעו, בכלל לא הכיר אותם. אז הסבא הגיע עם אמא שלה, אשכנזייה כזאת, שמאלנית כזאת, תל אביבית. והסבא שואל אותה, כאילו ברוך הקודש, זה נכון שאת, יש לך משרד שידוכים? כן? איך הרב יודע? יודע. זה נכון שאת משדכת יהודים עם ערבים? היא אומרת, כן. את לא מתביישת? משדכת יהודים עם ערבים? את מבטיחה לא לעשות את זה יותר? אז היא כן, מבטיחה, כי היה להם כאלה בושות וזה מהבת, היא כבר מוכנה הכל, כן. מה השם של הבת שלך? היא אומרת, השם ישמור למד יהוד, למד יהוד, טוב. אתם יודעים מי זאתי? אשתו של הסמך מם. מכיר את אשתו של הסמך מם? לא. איך קוראים לה? למד יהוד, למד יהוד, טוב. למדיוטף? כן, לא אומרים אפילו את השם, לא מבטאים את זה. וזה אשתו של הסמך מהם. אז בקיצור,
אז מה אני רוצה להגיד? אז אומר, אתה משוגע? שם כזה אתה נותן, שם כזה נתת לבת שלך? את יודעת מה זה השם הזה? אז אומר, אוקיי, אני חייב לעשות פה שינוי השם, ופה זה כבר לא הוספת שם, זה שינוי השם. אבל הוא אומר, שינוי השם זה יכול להיות מסוכן. למה? כי בשנייה הזאת מאבדת את כל השפע, כל הזה, ועכשיו בשנייה הזאת, עד שאתה מחליף את זה, בשנייה הזאת זה יכול להשם מהשם משמו לגמור. אז הוא אומר, תשמע, זה אומר, תשמעי, אני משנה את השם, אבל אני מתייעץ איתך, אני שואל אותך, שלא יהיה לך טענות עליי. יש מצב שהיא תמות. כי בשנייה הזאת שמחליפים את הזה, יש מצב שהיא תמות, אם את מסכימה, שלא תתביעי אותי אחרי זה בבית משפט, אני אומר לך, דוגרי, היא אומרת, אוקיי, במצב כזה לא שווה לי שהיא תחיה. כי זה היה ממש בושות, עניינים השם ישמו. מה שיהיה יהיה. אני מקווה שהיא לא תמות. אוקיי. את מוכנה שאני אשנה לשם? כן, מוכנה. אומר, אני הייתי שם. סיפר לי הבן אדם, אני הייתי שם. הסבא, הוא אומר, שינה לה את השם, לא יודע איזה שם נתן לה. והוא אומר, פתאום ראיתי איזה, כולם היו בחדר. נפלה, התמוטטה, נפלה לרצפה. כמו מתה, הייתה נראה גוססת, נאו, התחיל כאלה צעקות, האמא שלה התחילה לצעוק וללקוט, היה כזה בלגן שאומר לי, אין לך מושג. ואז אומר, הסבא שלי לא איבד השתונות, והוא שואל עוד הפעם את האמא שלה, את מבטיחה לא לעשות שידוכים כאלה יותר? כן, כן. אחרי דקה היא קמה כאחד האדם. לא סיפר לי. אבל מה אני רוצה להגיד, את העניין הזה שבאמת שינוי השם, אפילו מתי שצריך זה מסוכן. אבל לפעמים הם רז, כי זה יותר טוב מכלום. כי במצב כזה זה לא שווה. האמא התעסקה בשידוכים? האמא התעסקה בשידוכים, כן. אז מה זה הסיפור. שינוי השם זה בכלל לא משחק. יש רבנים מקובלים, טיפשים, חמורים, בלי שכת, מעושים שינוי. שינוי שם עשו בחיים לעשות. רק מקרה כזה, וגם אז זה מסוכן. אבל הם ברירה. רב חיים קניאבסקי לפעמים היה עושה, אבל זה, הוא היה לו כתפיים. אבל סתם ככה רב מקובל שעושה שינוי שמות זה בכלל לא משחק. וגם הוספת שמות זה לא משחק, אבל הוספת שמות זה יותר קל. עכשיו לגבי השם של אשתי, שהיה מנוחתו עדן הרב קיפניס, ואז הוא אמר לי, רצים להוסיף שם לילדה. אז הוא אומר לי, תוסיף לה את השם לאה, עם השם שלה, אז ירים אותה מאוד. זה לא אמר איך, קוראים לי אשתי לאה. לאשתך לאה, ואתה קורא לה אילנה? לך תעשה שינוי שם מהר בזה, תעלה לתורה, תקרא לה לאה. זה לא פשוט, אוקיי, זה לא פשוט. דווקא זה, אוקיי. לא ניכנס לעניין הזה, אבל... אבל זה השם שלה מהמקום, מהילדות. כן, אבל היה גם אצל צדיקים, אצל הרבה אדמו"רים אפילו, היה להם שם והיה להם כינוי. והיו קוראים, בעלייה לתורה היו קוראים להם בשם אמיתי. וסתם ככה קראו להם בכינוי, ולא ראו בזה בעיה. אבל לא משנה. זה סיפור אחד, שזה לא פשוט שינוי שמות, זה בכלל לא פשוט. רציתי להגיד עוד משהו שהכנסת לי, שכחתי. רציתי להגיד עוד איזה משהו. אוקיי, ועוד סיפור, אולי סיפרתי לכם פעם על החזון איש. סיפרתי לכם פעם איזה, בטח. הסיפור הזה שסיפרתי עכשיו, לא סיפרתי לכם בזה אף פעם? אתם שוכחים פשוט, זה מזל שלי שאתם שוכחים. ככה אני יכול לחזור לדברים שלי, כן. אבל יש לי עוד איזה סיפור. בדקתי אם אנחנו נשארים. כן. יש לי עוד סיפור. היינו מוכנים זמן לקיים מצוות עשה. שזה סיפור, וואו, אם אתה צדיק. הצדיק מקשת. בקיצור, הסיפור אחד פספסת, אבל... עיין ביוטיוב, הרב עמרם גרויד, אדמו"ר מנייטר בג'מש, ושם תמצא את זה בתחת הכותרת שאני, תחת הכותרת שאני עדיין לא נתתי את הכותרת. פרשת לך. לא, איזה כותרת. עכשיו, עוד סיפור של החזון איש, סיפרתי לכם פעם את זה. או, השבוע יורסת של החזון איש באמת, תתוו, י' א', י' ב', י' ג', י' ד', תתוו. יום רביעי זה היורסת של החזון איש. כמה יורסתים אתה יודע?
אני יודע. יש תאי להרבה בנה. כחול אשר השפת הים. יותר מה שיש ימים בשנה, יש יותר. תשמעו, יוצא, תשמעו סיפור. סיפור החזוניש, סיפור אמיתי, ששמעתי את זה מהרב בלוס אנג'לס, איך קוראים לו הרב? נו, שמעת לך. נו, הרב. עבר הזמן, עד שאתם בלוס אנג'לס. כן, יצא לי מהראש, יצא לי מהראש. אני אזכר, חבר טוב שלי רב בלוס אנג'לס, הרב הזה, שהוא שמע את זה מרב מוישה שפירה, ששמע את זה מיהודי חילוני בחדרה שבדידו, בדידי אב העובדה. הוא בא למעשה, סיפור אמיתי. לא יודע אם זה כתבו, אם זה מופיע באיזה ספר, שמעתי זה ממש מקורי, איש מפי איש. היהודי הזה סיפר לו את זה לרב מוישה שפירה, שמה שהיה עם אבא שלו, אבא שלו ניצול שואה. וכמו שהרבה יהודים אחרי השואה שעזבו את הכל השם ישמור ויציל, או כאלה שכבר לא האמינו, או כאלה שכעסו על הקדוש ברוך הוא, גם הוא היה מאלה. הפסיק... אפשר להאשים אותם, כן. כן, בוודאי שלא. אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. לא משנה. לא משנה. בקיצור, מה היה, ואני לא בשמיים להגיד אם הוא בגלל זה נהנש, אבל למעשה הוא היה אדם צעיר, ופתאום מסתבך עם הלב. ובזמנו זה לא היה כזה משוכלל הרפואה, ומבעיות לב היו מתים יותר מהיום. היום יש יותר פתרונות. פחות מתים. כן, פחות. בקיצור, והיה צעיר, ואומר הבן אדם הזה, האדם החילוני הזה, הוא מספר, אני ואח שלי, היינו ילדים שלו, ופעם הוא נכנס לבית חולים, המצב התדרדר מאוד, היינו בבית חולים, בוכים, ילדים בגילאי 13-14, לא יודע מה, ואבא שלהם במצב כזה, איזה יום אחד, הרופא אומר לנו, לא נעים לי להגיד לכם, אבל המצב מאוד לא נעים. יש מצב, תהיו מוכנים להכי גרוע, יש מצב שהיום בלילה הוא עושה את זה. התפרצו בבכי, אבא שלהם אומרים להם, אבא שלהם הולך, זה הולך למות היום בלילה, השם ישמור, זה אבא צעיר מהשואה המסכן. והוא כבר היה בלי הכרה, כל. וברגע של אמת, מה עושים? קוראים לרבי. הרבי. אז היה שם איזה יהודי דתי, חרדי, לא יודע מה, שאלו אותו, אתה מכיר איזה רב שיכול לעזור? אז אמר, כן, יש איזה רב, יש בבני ברק יהודי, הוא לא רב, הוא לא רב, לא ראש ישיבה, לא אדמו"ר, לא שום דבר, הוא חיבר הרבה ספרים, חזון איש קוראים, הספר שלו, הרב קרליץ, אבל הוא יהודי מספר אחת בעולם. כששומעים את השם החזוניש, זה כל העולם עומד. אולי הוא יכול לעזור לכם. הילדים האלה, לא יודע איפה זה היה בתל אביב, בתל השומר, איפה זה היה, לקחו מונית באמצע הלילה ונסעו לבני ברק. כן, הרב הזה זה הרב לייכטר, שמעתם הרב לייכטר, שמע את זה מרמי שפירה, מרמי שפירה שמע את זה מהבן אדם, הבן של החולה. הם היו ילדים אז. והגענו בשתיים בלילה לבית החזוניש. בית החזוניש ידוע איפה זה, הייתי שם הרבה פעמים, יש שם תלמוד תורת השבר. וראו שם חושך באמצע הלילה, שתיים בלילה. הוא לא ישן? בקיצור, לא נעים להם לדפוק באמצע הלילה, אז מה עשו? ישו בחצר, חיכו עד ש... ובינתיים התחילו לבכות. או שחזוניש באמת לא ישן. או שבאמת ידע, או שידע ברוך הקודש, או ששמע אותם בוכים ויצא החוצה. בכל מקרה יצא החוצה, ו... אבל זה למה שבדרך כלל משמאלי גבריאל, למה היום זה ממיני? אני לא יודע. טוב. פעם שמאלי, פעם ממיני. ממיני מיכאל. אוקיי. הוא נעד בפרוטוקציה. הלו. ואז הוא שאל, ואז הוא שאל, מה אני אעשה פה? למה אתם בוכים? כן, כן, טוב. על מה אתם מבחינים? לא, אז כן, התחילו לבכות והתחילו לספר לו. אמר להם, כדי לדבר שינוי שמות. החזוניש אמר, אני אעשה שינוי שם. והוא עשה איזה שינוי שם. כנראה הוא שפה גם כן, כנראה. לא יודע מה? אבל אמר, בשביל שזה יתפוס, צריך גם איזה זכות. זה צריך קבלה לקבל. או לא. אז משהו מעניין. החזוניש, היה לו עניין. לא היה מבקש מאנשים שבאו לבקש ברכה, בדרך כלל רבנים מבקשים, אז יש רבנים לא רוצה להגיד שמבקשים כסף. זה תמיד טוב.
כן, זה, כן. כסף נותנים קבלה, וזה מה שהם רצו. דקת הציל ממוות. כן, אני לא מזלזל, כי הרב הזה יש לו מוסדות, אז דקת הציל ממוות, כן. אני לרב שלי, זכרונו לברכה, אדמו"ר מקרצ'ניף, אני עכשיו סיפר לי מישהו סיפור בדידי אבא עובדה, לא היה לו ילדים, והרב אמר לו שייתן 1,800 דולר ויעשה עם זה כפרות, אומר, אבל אומר, אל תיתן לי את זה. אפילו שאני, יש לי מוסדות ואני צריך הרבה כסף, תיתן את זה למישהו אחר. כי לא רצה שיהיה לו נגיע. בסוף הוא בכוח כן נתן לו את זה, הוא לא רצה לקחת, עד שהכניס אותו בכוח, אומר, תעשה את זה מה שאתה רוצה, לא יודע מה, אבל זה אבל לא משנה. אני לא מזלזל ברבנים שמבקשים צדקה. כי הם צריכים את זה גם כן, המוסדות שלהם וזה. אבל יש רבנים שמבקשים, תתחיל לשמור שבת, להניח תפילין, לא יודע מה, כל אחד בדברים שלו. אבל החזוני שהיה לו פרינציפ לא לבקש גם את זה, מעניין למה, אבל החזוני שהיה אומר, אני לא סוחר, כאילו אני לא עושה מסחר פה. באו אנשים חילונים, לא ביקשנו לא שבת או תפילין, מעניין למה. אבל היה לו כנראה שיטה, וזה אנשים אחרי השואה, שיבינו שאני אוהב יהודים בכל מקרה, אני לא יודע למה. הרב במקרה שאתה היה אומר בשם הדוד שלו, רמר מפרמישלן, שגם הוא לא היה מבקש מאנשים תקבל על עצמך משהו, אומר ככה, הוא היה קורא לעצמו מאיר. שאחד בא למאיר, מאיר מברך אותו שהפרה תתחיל לתת חלב, והדבורים יתחילו לתת דבש. כשהוא בא הביתה הוא כבר יודע שיש הקדוש ברוך הוא. הוא עושה את זה ככה, הוא משפיע לו שפע קודש ככה שהוא כבר זה. בכל מקרה גם החזון איש היה ככה. עכשיו, אבל החזון איש כן שאל אותם, לא אמר להם לקבל משהו. איזה זכות. למצא איזה זקנה העביר תכביש. לא להם, לא שהם יקבלו. אמר אבא שלכם, הוא שומר משהו? לא שיקבל על עצמו, הוא בלי הכרה. הוא שומר משהו? הוא אומר, אומרים, לא, הוא לא אדם דתי. אבל לא שומר שום דבר. יעני הוא אשכנזי. כי את שופר שם. לא, והחזון איש רוצה לעזור להם. הוא מחפש איזה מליצה ישנה. שומר זה, שומר זה, לא מטרה, לא, שבת, לא, חג, לא. והחזון איש מחפש בכוח. כיפור הוא שומר, יום עצמאות הוא שומר. החזון איש אומר, יום כיפור הוא שומר. בוודאי, מה אתה חושב הוא אשכנזי? הוא היה באמת כן אשכנזי, לא משנה, ניסול שואה. כן, שם, יום כיפור, הולך בית הכנסת, צם, לא עובד, לא אוכל. חשבתי גם זה, לא. לא? אוקיי. אז אומר החזון איש, אבל כתוב על פי שניים עדים יקום. צריך שני עדים. כנראה שהרי המצווה זה מליץ יושר שהוא עד, שהוא מעיד בשמיים לטובה. אז צריך שני עדים, ככה אמר החזון, שעל פי שניים עדים יקום. כדי שיקום צריך שניים. אז הוא חיפש עוד משהו. חנוכה. אז באמת, הם התחילו להגיד, אבא שלנו אדם טוב, איך זה וזה. הוא אומר, כן, אבל אני מדבר עכשיו, אני מבין שהוא אדם טוב, אבל אני מדבר מצוות של התורה. בקיצור, מצווה זה שומר, לא, מצווה זה שומר, לא. בקיצור, החזון איש חיפש מתחת לרצפה בשביל לעזור, אז החזון איש מצא משהו. יורצייט. אני צריך לקרוא את הסיפור, כי סיפרתי זה פעם. אז הוא אומר, הוא שומר את היורצייט של ההורים, ההורים שנספו בשואה, בוודאי, הוא הולך בית הכנסת, אומר קדיש, אומר, אז מכבדו במותו, זה נקרא, כבד את אביך ואת אמך. יפה, על פי שניים עדים, יקום. והוא עשה הוספת שם כנראה, אני לא זוכר איזה שם בדיוק, זהו. הם הרגישו שירד להם אבן מהלב, והם חזרו לתל השומר, לא יודע איפה, בתל אביב, איפה שזה היה, וכשהם עזבו את אבא שלהם, הוא היה בלי הכרה. פתאום הוא יושב על המיטה. והם לא הספיקו לספר לו, אז אבא שלהם מתחיל לדבר. אני רוצה לספר לכם, לפני שאתם, לא יודע איפה אתם הייתם, אני רוצה לספר לך משהו. עליתי לשמיים. אני לא הייתי פה. ראיתי איזה מישהו מבוגר, תיאר להם כמו החזון איש. והוא שאל אותי, אתה שומר זה ושומר זה, ועד שממש אותו סיפור, אמר, על פי שניים עדים יקום. ועשה לי הוספת שם השם הזה, סיפור נורא, זה סיפור אמיתי, לא יודע אם זה, ואני שמעתי את זה מקורי, סיפור אמיתי אמיתי. אמן. מה שמעניין, גם כן, משהו מעניין משהו. יש לי עוד 10 דקות, אבל אחד אני חייב לרוץ בשביל להתכונן לזה. מי שרוצה, מוזמן לבוא לזה. עכשיו ככה, מה שמעניין, יש ויכוח, על החתם סופר. אם
הוא נקרא מתלמידי הבעל שם טוב או שלא. באמת, כחתם סופר מקודש בכל העולם. גם חסידים, גם ליטאים, וגם כולם הוא מקודש. אז חסידים אומרים הוא היה חסיד. הליטאים אומרים מה פתאום? אבל למה חסידים אומרים הוא היה חסיד? כי היה תלמיד של בעל הפלאה. בעל הפלאה היה מתלמידי המגיד ומזריץ'. מה אומרים הליטאים על זה? הם אומרים שהבעל הפלאה, נכון, הוא היה תלמיד של המגיד ומזריץ', אבל הוא לא שיתר חסידות. כי הוא היה בגרמניה, בפרנקפורט, לא רואים בספרים שלו חסידות. אז נכון, הוא היה תלמיד של תלמיד של המגיד ומזריץ', הוא היה תלמיד של, של תלמיד של המגיד ומזריץ', אבל בפועל, אוקיי. אוקיי, זה הוויכוח, אני לא אכנס לזה, יש בזה כל מיני ויכוחים בעניין הזה. אז הרב מסאטמר היה לו ראייה שהוא כן היה מתלמידי הבעל שם טוב, אז הוא סיפר, היה איזה סיפור עם סבא שלו, הישמח משה, והחתם סופה שלח לו את הצורה שלו, הישמח משה פתאום רואה את החתם סופה בחיים חיותו, עומד לידו. ואמר, יש איזה סיפור. הרב מסאטמר אמר, הדרגה הזאת של לשלוח את הצורה בחיים חייתו, זה דרגה של תלמידי הבעל שם טוב שלא מוצאים את זה לפני זה. כך הוא אמר. לא מוצאים את זה לא בזוהר ולא אצל הארי הקדוש אפילו. הוא אמר, זה דרגה שלא מוצאים את זה רק אצל תלמידי הבעל שם טוב. כך הוא אמר, לא נכנס לזה. ומזה הוא שפט שהוא כן היה מתלמידי הבעל שם טוב. אז אמרת לפי זה, פה יש לנו החזוני, שהוא היה ליטאי מובהק. וגם היה לו זה ששלח את הצורה. הוא היה חי והוא ראה אותה שמה. אז או שמופרך כל היסוד של הרב מסאטמר, או שנגיד שהחזון איש כן היום תלמידי אבל שם טוב. אז איך היום תלמידי אבל שם טוב? אני יודע שהוא עבר על הספר שולחן הטהור של רבי אהרון רטה, ואמר כמעט נהייתי חסיד. אז אולי הוא גם נקרא. בכל מקרה לא משנה. העניין, אם אנחנו מדברים על זה לשלוח את הצורה... החזון איש ליטאים? כן, ליטאים מובהק. אבל כן, כנראה היה לו קשר לספרי חסידות כל מי שהוא מצטט ברסלב לפעמים, מצטט... במליטה? במליטה, אבל הם לא היו, הם היו שייכים לתלמידי הגר"א וזה. למדנים. היינו מוכנים ללכה עם מצטט הסש, וזה תקום. לא, הוא לא היה מתנגד, כי הוא לא... החפץ חיים, זה כבר הרבה שנים אחרי, כבר לא היה התנגדות. ההתנגדות... בטוח שלא היה מתנגד, ולא הוא ולא החפץ חיים, כי הם היו ביחסים טובים עם החסידים, זה בטוח שלא היה מתנגד. אבל לא משנה, בעניין הזה לשלוח את הצורה, אז אני אספר לכם עוד איזה משהו. שהסבא שלי, רב שאול ברח הרב מקשו, מה יהיה פה שלא רואים? אחד צריך פה להתקדם, זה לא עובד ככה. אתה צריך לשים עדשה רחבה. לא, ככה. 180 מעלות. ככה, רואים. רואים חצי פנים של רבי, חצי פנים שלו, חצי פנים שלו, זה יום טוב. אוקיי. אז אוקיי, אז יש, אני אגיד לכם, יש לי מקומות שאני מגיע בעולם, יש כאלה קוראים לי אדמור מנייטרה, יש קוראים לי אדמור מקצרין, יש קוראים לי הרבה מהיוטיוב. יש באמת ליצנים בעולם ככה. יוטיוב הרבה. אז אדמור מקצרין זה יותר מתאים. יותר, אוקיי. אדמור מקצרין. וכן, בקיצור... רבי אבון היה אדמור מקצרין. רבי אבון, אז אני יושב על הכיסא שלו. נכון. על כיסא רם וניסה. יש איזה בדרן באמריקה אומר ככה. למה בשבת מתחילים, החזן מתחיל שוכנת, ובחג הוא מתחיל, לא יודע, ספרדים אשכנזים בכל מקרה, הקל בתעצום התנזכה, כן? בימים הנוראים מתחיל המלך. הספרדים גם ככה? לא. ספרדים לא מתחילים. מסיימים. עכשיו ככה, הוא אומר למה. אז אומר דבר פשוט, זה תלוי בחזן של פסוקי דזמרה. בשבת החזן של פסוקי דזמרה מסיים רם וניסה. אז החזן שמחליף אותו בשחרית חייב להתחיל. שוכנת. בחג, בשלוש רגלים, החזן של פסוקי דזמרה סיים את שם קודשו. אז החזן של שחרית שמחליף אותו מתחיל להקל. יש איזה מנגינה. בימים הנוראים הוא מסיים ונורא בנורותיך, אז הוא מתחיל המלך. אז אני שואל אותו כבוד הרב, בפדרן, אז למה באמת החזן של פסוקי דזמרה כל פעם עושה משהו אחר? הוא אומר, זה אתה צריך לשאול אותו. אוקיי, בקיצור המעשה, יש לי עוד 5 דקות, אז לגבי לשלוח את הצורה. איך אומר? אני אפרק לו את הצורה. אז עכשיו ככה. הסבא שלי רב שאול ברכה רב מקשו, היה לו גם סיפור, יש 2 סיפורים ממנו,
שהוא שלח את הצורה. אז הוא גם כן היה מתלמידי בעל שם טוב, כי הוא היה תלמיד של הרבה אדמו"רים וזה, לא משנה, היה גדול מאוד. אז הוא בטוח היה. אז יש סיפור אחד שהיה בחור, אולי סיפרתי לכם פעם את זה, שהיה בחור אחד שלמד אצלו בישיבה בקשו, והבחור הזה פעם לא היה פנימייה וזה, והיו אוכלים אצל הבעלבטים ככה, וישנים, וישנים כל אחד מזכיר איזה חדר משהו. והבחור הזה, ואיך יש להם שכירות, איך יש להם כסף, היו עובדים קצת פה ושם, כך שיהיה להם קצת כסף בשביל המינימום. אז הוא עבד אצל איזה אישה, לא יודע, יהודיה, גויה, זה אני לא הבנתי, והיה בחור יפה כזה. פעם אחת באמצע שהוא עובד שם, היא סגרה, הוא נזהר באיסור ייחוד, ישיר פתוח והכל, פתאום היא פתחת, פתאום היא סגרה את הדלת עם מפתח, ואז היא אומרת לו, בבקשה. והוא התחיל לעבד השתנות, הייתה אישה צעירה יפה וזה, והוא אומר, פתאום הוא רואה את הסבא שלי רב שאול ברך חי מול העיניים שלו, וכך הוא קיבל כוח ונכנס למטבח, והוציא סכין משם, הוא אומר, את פותחת או לא? ישר היא נבהלה, ופתחה לו, והוא רץ, הוא רץ לישיבה. הסבא, אני יודע, היהודי הזה היה גר, אני יודע השם של היהודי הזה, היהודי הזה היה גר באמריקה, הוא נפטר לפני 20-30 שנה. עוד עכשיו נפטרה הסבתא שלי, הבן אדם הראשון שראתה עדיין את הסבא, היא נפטרה לפני חצי שנה. בכל מקרה לא משנה, אני הכרתי הרבה תלמידים. אז בקיצור, ואז הוא הגיע לישיבה, הסבא היה יקי כזה, היה יורד בדיוק, הוא היה גר למעלה, יורד לבית הכנסת להעביר שיעור ב-12:00. והוא בדרך כלל היה יודע שצריך להגיע ב-12 אחרי זה אי אפשר להיכנס. אבל עם כל הסיפור זה כבר היה 12:05. והיה בטוח שכבר אי אפשר להיכנס. במקרה הזה הסבא ירד ב-12:05 ואמר לו, הסתכל לו בפנים ואומר לו, טוב שיש רב, טוב שיש רב. אז זה סיפור אחד, שהסבא שלח את הצורה. ועוד סיפור יש, שהיה אחד תלמיד של הסבא שלמד אצלו, והיה נוסע אחרי החתונה, כבר היה נוסע אליו לסוכות. לסוכות היה נוסע. עכשיו, בתקופת מלחמת העולם הראשונה, אז הגבולות היו סגורים ולא יכל לנסוע. והוא ישב בליל סוכות ונרדם מרוב צער שלא יכול לראות את הסבא. הוא רואה אותו בחלום, זה לא היה בקיץ, היה בחלום. הוא אומר, אני אגיד לך חידוש שחידשתי עכשיו. למה דווקא סוכות נקרא זמן שמחתנו? ומח שמם הנוצרים חיכו את כל החגים. רק סוכות הם לא חיכו. אני הסברתי בסוכות זה למה זה לא חיכו. אבל למעשה זה לא חיכו, לכן זה זמן שמחתנו. אחרי סוכות הוא נסע, אחרי זה שפתחו את הגבולות, הוא נסע, ואז בהתרגשות הוא רצה לספר, אז הוא אמר לו ישר, אתה מתכוון לזמן שמחתנו. אז היה בעיר סאטמר, בחוץ לארץ, היה הרב מביקסט. אני הכרתי את הבן שלו, אני מכיר את הנכד של הרב מביקסט בווילנזורג. אז סיפרו את הסיפור הזה לרב מביקסט, על הסבא. אז אמר הרב מביקסט, מי ייתן לי עבר כיונה, אם העבר, הברית קודש, זה שמור כמו יונה, שמירת הברית, העופה ושכונה, אפשר לעוף, אפשר לשלוח את הצורה. בכל מקרה, זה העניין של לשלוח את הצורה, אבל אני בשיעור ביום רביעי, תזכירו לי, אני אדבר קצת גם כן כהמשך מהשיעור הזה, על יעקב אבינו נראתה לו דמות דיוקנו של אביו, האם זה גם כן נכנס לאותו קטגוריה, או שזה משהו אחר. יש על זה מרשה, זה משהו מעניין בעניין הזה, אם זה שייך לאותו קטגוריה, או שזה לא שייך. זכות הצדיקים, החזון איש, הסבא, קדישא מקשיו, וכל הצדיקים יגן עלינו, ונזכה לכל הישועות.